בפרשת וירא אנחנו קוראים שהקדוש ברוך הוא שולח את משה לעשות את המכות לפני פרעה, כל המכות. וכאן רואים נקודה מאוד מאוד מעניינת, מאוד מאוד חשובה לכל אחד מאיתנו. מסופר שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, קח מתך ונטה ידך על מימי מצרים, על נערותם, על ירועם, וכל היאור יהפך לדם. וכך זה קרה, והכל היה דם, לאכול לשתות. זה כולכם מכירים. אבל הערה חשובה, למה משה לא עושה את זה בעצמו? מילא לדבר, משה היה קשה לו, כבד פה, כן, כבד פה. צריך שיהיה לו דובר, דובר המלך. משה היה על תקן של מלך, והיא בשורון מלך, ורשו חזל זה משה. אבל לקחת את המקל, הוא יכול לבד, זה המטה שלו, קח מתך, ענתי ידך. אומר רשי, במקום. אמור אל אהרון, לפי שהגין היאור על משה שנשלח לתוכו, לפיכך לא לקה על ידו, לא בדם ולא בצפרדים, ולקה על ידי אהרון. ואחר כך אנחנו קוראים אותו דבר ביחס לכינים, אומר רשי, אמור אל אהרון, לא היה אפר כדאי ללקות על ידי משה, ולהפך לכינים. לפי שהגין עליו כשהרג את המצרי ואת מנהו בחול, לקה על ידי אהרון. חז"ל באו ולמדו מהפסוק הזה הנהגה חשובה מאוד לחיים, של מי? של כולנו. לזה קוראים הכרת הטוב. משה נשלח את השם, לקדש שם שמיים בצורה שלא תאמן. בהיסטוריה לא היה ולא יהיה. מה שקרה בסרט המכות, שהטבע של דבר משתנה, לא היו כאלה ניסים. לא, לא, אומר השם למשה, אתה לא תעשה את זה. תגיד לאהרון, למה? כששמו אותך בטבע, ביור, המים האלה הצילו אותך. שטת על המים עד שבת פרעה ראתה אותך. אסור לך לפגוע במים, להפוך אותם לדם, קוראים לזה הכרת הטוב. אותו דבר בקו הצפרדים, תן לאהרון שיעשה, לא אתה. צפרדים זה פוגע בנהר, אסור לך לפגוע בו. אני שואל אתכם רבותיי, תגידו, הנהר עשה משהו בחיים שלו? יש מים, יש נער, אני לא סייע רחב, אולי קילומטר. הנער הכי גדול בעולם, נימס. אז שמו עליו טבע. מה עשה הנער? כלום. נלך הלאה. אם עכשיו הנער יתמלא לדם, הנער נעלב, נפגע, כואב לו, הוא כלום. נער זה משהו דומם. גימל. תגידו לי, המים שעכשיו בנער, זה אלה שהיו לפני 80 שנה? את משה שמו כאן את 80 שנה, המים האלה התחלפו לפחות 100 פעם. אני יודע כמה זמן. אני לא זורם, זרימה אדירה, מהערים למעלה שם. באמצע אפריקה. תשיבו, עד איפה רגישות התורה? עד איפה מחויבות האדם? למי שעשה לו טובה באמת? רבנו בחייא, הדיין הספרדי, כותב בספר המוסר הנפוץ המפורסם ביותר, נכתב לפני כ-900 שנה בספרד, בערבית, תורגם לעברית, חובת הלבבות. וכך עוד הרבה ראשונים, ספר החינוך. בעשרת הדברות, הדברה החמישית, כבד את אביך ואת אמך. למה? טוב,
כל מה שכתוב בתורה, זהו, רצון השם. בוא נבין. כתבו כל הקדמונים, מי רבינו בחייא, הרמב"ם, ספר החינוך, מי לא. הכרת הטוב. העריך בזה הרבה ברוב התלמוד. תחשוב לרגע, רוב האנשים לא מבינים את זה עד שנולדים ילדים, נולדים להם ילדים. ואז הם מבינים מה זה צער גידול בנים. להיות ער ביום, בלילה, כאן מטפלת, כאן רופא, כאן נופל, כאן קם, כאן נפצע, כאן שיניים, מה לא? זה לא יום ולא ימיים. אחרי זה בית ספר, שורי בית, זרקו אותו בית ספר, כן בא, לא בא, רב עם הילד הזה, הרבית לילד. מה זה? אז תחשוב לרגע. כמה אבא שלך ואמא שלך תרחו בשבילך, אומר חובת לבבות. אמא. אז בגלל זה התורה צוותה כבד את אביך ואת אמך. לא סתם. כאן התורה בא ומלמדת אפילו הכרת הטוב לדומם שלא מבין ולא יודע. כשצריכים לקחת את האפר ולעשות אותו לכלים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, זה לא אתה. אתה זוכר פעם אחת, לפני הרבה שנים, 60, 70 שנה, לא יודע כך. רק את המצרי? וכדי שלא ימצאו אותו, חפר את הבור, קברת אותו? אז האפר כיסה אותו, האפר שירת אותך. אתה לא תהפוך את האפר לכלים? לא. תן זה למישהו אחר, אהרון. אהרון לא חייב לאפר כלום. אז השם ישאל אתכם שוב. האפר יודע, האפר נתן, האפר שומע, הוא לא נעלם ולא רואה, וזה לא אותו אפר, הוא לא עמד כאן, 200 קילומטר מכאן, בסדר. ישמנו השם בין מוקירי הטובה, ונזכה לקרבת השם, ושהשם יעשה איתנו גם כן רק טובות.